שלום, אני המפקדת מיתר, והיום נעבור את שיעור יסודות מבנה הגוף. בשיעור זה תקבלו ידע בסיסי בביולוגיה, מבנה גוף האדם ותפקודו. שיעור זה הוא קריטי למען הבנת המשך החומר בציר אנטומיה. דבר ראשון, נגדיר את המושגים אנטומיה ופיזיולוגיה. אנטומיה היא תורה החוקרת את מבנה הגוף ומערכותיו השונות. כלומר, מיקום האיברים השונים והמבנה שלהם. פיזיולוגיה לעומת זאת היא תורה החוקרת את התהליכים השונים המתרחשים בגוף. לדוגמה, בואו נדבר על הכבד. מבחינה אנטומית נדבר על מיקום הכבד וסוגי התאים המרכיבים אותו, ומבחינה פיזיולוגית תפקידי הכבד והמנגנונים בעזרתם הוא מבצע את תפקידיו. לאחר שהגדרנו מה זה אנטומיה ופיזיולוגיה, נגדיר את מאפייני החיים. 6 מאפיינים התקפים על כלל היצורים החיים, בני האדם, חיות ויצורים חד-תאיים כאחד. המאפיין הראשון הוא התרבות. ההתרבות מתקיימת אצל כלל היצורים החיים. גדילה, צריכת חמצן ומזון לשם יצירת אנרגיה, תגובה לסביבה ומוות. כל יצור חי בסופו של דבר מת. היחידה הקטנה ביותר המקיימת את כל המאפיינים האלו היא התא. ישנם כ-200 סוגים שונים של תאים הנבדלים אחד מהשני במבנה ובתפקיד. למרות זאת, לכלל התאים יש בסיס משותף שבנוי מקרום, ציטופלזמה וגרעין. קרום התא, הממברנה, משמש כחוצץ בין התא לסביבה החיצונית. זהו קרום בררני, כלומר הוא שולט על הכניסה והיציאה של החומרים לתא והחוצה ממנו. לאחר מכן יש את הציטופלזמה. ציטו זה תא, פלזמה זה נוזל, כלומר נוזל התא, הציטופלזמה, מורכבת בעיקר מהנוזלים, ובתוכה גם צפים מברוני התא ומערכותיו השונות. ולאחר מכן יש לנו את גרעין התא, שנקרא גם קריון. גרעין התא מכיל את החומר התורשתי, ה-DNA. התא קולט חומרים מסוימים, הופך אותם לאנרגיה או לחומרים חדשים, ופולט החוצה את הרעלים והפסולת הנוצרים בתהליך. תהליך זה נקרא מטאבוליזם, כלומר, תהליך חילוף החומרים. כפי שאמרנו קודם, תפקידו העיקרי של קרום התא הוא לברור את החומרים הנכנסים והיוצאים מהתא. ישנם 2 סוגים של מעבר חומר בתא, מעבר פסיבי ומעבר אקטיבי. קודם כל נדבר על דיפוזיה, כלומר, מעבר של חומר ממקום בו הריכוז גבוה למקום בו הריכוז נמוך, כפי שניתן לראות כאן. אוסמוזה לעומת זאת היא מעבר של נוזל, של הממס, ממקום בו ריכוז החומר נמוך למקום בו ריכוז החומר גבוה. אלה סוגי המעברים השייכים לסוג המעבר הפסיבי. מעבר אקטיבי, כמו שניתן לראות כאן, הוא מעבר של חומר בניגוד למפל הריכוזים, תהליך שדורש השקעת אנרגיה. מעבר החומר מתבצע על ידי משאבות. עכשיו נדבר על נשימה תאית. נשימה אירובית היא נשימה שמתבצעת בנוכחות חמצן ומיוצרת בה כמות גדולה של אנרגיה. הגוף מכניס מזון וחמצן, מייצר כמות גדולה של אנרגיה ובנוסף כמות קטנה של פסולת ופחמן דו-חמצני. נשימה אנאירובית לעומת זאת מתבצעת כמעט ללא נוכחות חמצן, נוצרת בה מעט מאוד אנרגיה והרבה פחמן דו-חמצני וחומצות לקטיות. לשם ההשוואה, בנשימה אירובית הגוף מייצר כ-36 יחידות אנרגיה, לעומת 2 יחידות אנרגיה בלבד בנשימה אנאירובית. עכשיו נדבר על pH. pH הוא ערך מתמטי של כמות יוני המימן בתמיסה. הערך הזה נע בין 0 ל-14, כאשר בין 0 ל-7 ה-pH נחשב לחומצי, ובין 7 ל-14 הוא נחשב לבסיסי. לדוגמה, במיץ תפוזים, ה-pH שלנו הוא 3.5, כלומר, מיץ תפוזים נחשב חומצי יחסית. לעומת זאת, באקונומיקה, ערך ה-pH הוא 12.5, כלומר, שאקונומיקה היא בסיסית. ה-pH התקין בדם הוא בין 7.35 ל-7.45. כל מדדי הגוף שלנו במצב תקין נשארים קבועים לעומת הסביבה החיצונית שהיא משתנה כל הזמן. מדדי הגוף נשארים קבועים ואינם מושפעים על ידי גורמים חיצוניים כגון מזג אוויר. תופעה זו נקראת הומאוסטזיס. עכשיו נעבור בזריזות על יחידות הגוף מהקטן ביותר לגדול ביותר. קודם כל יש לנו את התא, יחידת החיים הבסיסית ביותר, כמו שהסברנו מקודם.
מספר תאים בעלי מבנה דומה ומטרה משותפת יוצרים ביחד רקמה. מספר רקמות החוברות יחד וממלאות תפקיד או מספר תפקידים יוצרות ביחד איבר. ומספר איברים בעלי תפקיד משותף הם מערכת. ישנן 7 מערכות עיקריות בגוף שאותה נזכור עכשיו. מערכת הדם אחראית על הובלת מזון וחמצן לתאים, הוצאת פסולת ופחמן דו-חמצני מהתאים, וויסות טמפרטורה והובלת הורמונים. המערכת השנייה היא מערכת הנשימה, שתפקידה הוא להחליף גזים בין מערכת הדם לסביבה החיצונית. המערכת השלישית היא מערכת העצבים, שתפקידה הוא תיאום ופיקוח ושליטה על מערכות הגוף. המערכת הרביעית היא מערכת העיכול. תפקידה הוא פירוק המזון שנאכל למרכיבים בסיסיים וספיגתם בתוך הגוף. המערכת החמישית היא מערכת הרבייה, והמערכת השישית היא מערכת התנועה, אשר אחראית על תנועת האדם. מערכת ההפרשה מפרישה פסולת ועודפי מלחים אל מחוץ לגוף. 3 המערכות החשובות ביותר בגוף הן מערכת העצבים, הנשימה והדם. מערכות אלו יוצרות יחד את משולש החיים. חמצן נכנס מהסביבה החיצונית על ידי מערכת הנשימה, שמעבירה את החמצן דרך מערכת הדם. מערכת הדם מעבירה את החמצן לתאי הגוף ומקבלת מהתאים פחמן דו-חמצני. מערכת הדם גם מעבירה את החמצן אל מערכת העצבים, שמשמשת כמרכז הפיקוח והשליטה של שאר המערכות. מערכת העצבים פולטת פחמן דו-חמצני כמו שאר תאי הגוף לעבר מערכת הדם, שמובילה את כל הפחמן הדו-חמצני אל מערכת הנשימה. מערכת הנשימה מוציאה את הפחמן הדו-חמצני אל הסביבה החיצונית. עד כאן שיעור יסודות מבנה הגוף. נתראה בשיעור הבא ובהצלחה.